המבצע בג'נין, 7 לוחמי צה"ל ומג"ב נפצעו במבצע שערך 9 שעות. משרד הבריאות הפלסטיני עדכן כי בחילופי האש עם כוחות הביטחון נהרגו 5 ונפצעו 66 בני אדם. ראש הממשלה ביקר את הפצועים ואמר, אנו מכים בטרור בעוצמה ובנחישות. נשיא המדינה יצחק הרצוג מתייחס לראשונה לכוונה לחדש את החקיקה. שב וקורא לגלות אחריות ולהמשיך את השיח הפורה שהתקיים בחודשים האחרונים בחסות בית הנשיא. לדבריו, בשיחות שהתקיימו תחת חסותו לא הועברו טיוטות מחייבות מטעם בית הנשיא, במובן שלא הושגו הסכמות. עוד אמר הנשיא, אני ממליץ שלא לפגוע בהגינות וביושרה של התהליך. יושב ראש הציונות הדתית בצלאל סמוטריץ' אמר כי הנחה את יושב ראש ועדת החוקה, חבר מפלגתו שמחה רוטמן, לקדם בוועדה את חוק צמצום הסבירות במתווה שמכונה סבירות סולברג. ראש האופוזיציה לפיד הבהיר כי נתניהו חזר לחקיקה כי הוא איבד שליטה על חבורת יריב לוין בקואליציה. גנץ מצידו טען כי החקיקה החד צדדית היא צעד הרסני וקרא לנתניהו לחזור בו לפני מלחמת אחים. וגם מחר הבחירות ללשכת עורכי הדין, 77,000 עורכי דין בעלי זכות הצבעה יכריעו בין 4 מועמדים, עמית בכר, אפי נווה, דורון ברזילאי וארקדי אלי גולשווילי. שלום לכם, ערב טוב, אנחנו עם תא הכתבים והמוסף היומי של יום שני. בשעה הקרובה היו כאן חבר הכנסת אריאל קלנר מהליכוד, איתו נדבר על התקדמותה של החקיקה ותחייתה של הרפורמה במערכת המשפט. נדבר עם אתרה גרמן, הכתבת הפוליטית של מקור ראשון. לקראת הבחירות לרשות לשכת עורכי הדין מחר יהיו כאן 2 מהתומכים של המועמדים המובילים, עורכת הדין אורלי הראל שתומכת בעמית בכר, ועורך הדין גיא בוסי שתומך ביושב ראש הקודם, אפי נווה. גם רועי נוימן מראשי המחאה יהיה איתנו כאן על הצעדים בעקבות חידוש החקיקה. נשוחח גם על כנס ראשון להקמת אוטונומיה חילונית. כן, כן, אתם שומעים טוב. אוטונומיה חילונית, כנס ראשון. אנחנו נדבר על עוד נושאים, אך תחילה איתנו דורון קדוש, הכתב לענייני צבא וביטחון בגלי צהל. שלום דורון. שלום נדב, ערב. טוב, אירוע חריג, צריך לומר, קורה הבוקר בצפון השומרון. אנחנו רגילים לצערנו בשבועות האחרונים שבצפון השומרון יש אירועים ביטחוניים, אבל הפעם צעד אחד קדימה הייתי אומר. נכון, צעד אחד קדימה, אבל כן צריך להגיד, זה אירוע שצהל לא צפה אותו. זאת אומרת, כבר בתחילת הדברים, בוא נגיד ונשים את זה על השולחן, לא היה תכנון של צהל להישאר היום בג'נין במשך 8 שעות ולנהל שם חילופי אש עם המחבלים הפלסטינים. זה ממש לא המבצע בצפון השומרון שעליו אולי שמענו דיווחים כאלה ואחרים במהלך השבועות האחרונים. כן צריך להגיד, היה שם מעצר של 4 מבוקשים מחמאס, מהג'יהאד האיסלאמי, הגיעו לעצור אותם, הצליחו גם לעצור אותם ועשו את זה בהצלחה, אבל מה שקרה זה שבדרך החוצה כבר מג'נין, אחד מכלי הרכב הממוגנים הצבאיים, רכב מסוג פנטר, נתקע כתוצאה ממטען חבלה שהופעל לעברו, גרם לו נזק כבד מאוד, הצליחו גם לפצוע שם 7 לוחמי צהל שנפצעו באורח קל ובינוני, וזו הסיבה שהאירוע הזה נמשך כל כך... צריך לומר, דורון, כי גם באירועים אחרים, באירועים קודמים, היו ניסיונות להפעיל מטעני צד כנגד לוחמי צהל, מה ששונה הפעם, שהם הצליחו. בדיוק. זאת אומרת, השאלה שאנחנו צריכים לשאול היא, למה הדבר הזה קרה דווקא עכשיו? זאת אומרת, איך זה לא קרה עד היום? כי מטענים, וגם מטענים אגב מהסוג הזה, זה לא היה מטען חריג, זה לא היה מטען שצהל לא פגש אותו עד היום, ובטח שלא איזה משהו יוצא דופן בהיקפים שלו, או משהו שהגיע, יש מי שאמרו חיזבאללה או עזה, ממש לא, מטען מייצור עצמי, שיוצר שם באזור הזה של ג'נין, באחת ממעבדות המטענים שלהם, וצהל כבר נתקל במטענים כאלה, לא פעם ולא פעמיים. ההבדל הוא שהפעם הם הצליחו, הם הניחו את המטען הזה על הכביש, על אחד הצירים שצהל נסע בהם, הצליחו איכשהו להפעיל אותו בדיוק כשאותו רכב צהלי עבר מעליו, בודקים כרגע אפשרות שהמטען הזה הופעל מרחוק, וזה מה שגרם בדיוק לאותו נזק. עכשיו יצטרכו בצהל להפיק את הלקחים וללמוד איך זה קרה. זאת אומרת, האם כלי הרכב של צהל לא מספיק ממוגנים מפני האפשרות, מפני תרחיש הייחוס, שבו מטענים מופעלים על הכוחות מלמטה, מהקרקע. מה שעד עכשיו עשו זה מיגנו את כלי הרכב הצבאיים,
לירי, לירי של כליים, כליים גדולים, כליים קטנים, למטענים שמשליחים על הרכבים, לא מספיק התייחסו למטענים שמופעלים מהקו. כן, במסגרת דורון האירועים הללו היום, גם שימוש בכלי אחר של הצבא, במסוק צבאי, החל למעלה משנים ארוכות שבהם נעשה שימוש במסוק באזור הזה. נכון, נכון מאוד, זה קרה פעם ראשונה מאז האינטיפאדה השנייה, מאז שנת 2002, שצהל תוקף מהאוויר ביהודה ושומרון. אני חייב להגיד לך, נדב, לא רצו לעשות את זה. במשך כבר שנה בערך, צהל יש לו את היכולת להפעיל תקיפות אוויריות ביהודה ושומרון, הוא בוחר במודע שלא לעשות את זה, כי רוצים להגיע פיזית על הקרקע, לתפוס את המחבלים בידיים, להוציא אותם ולשלוף אותם מהדירות שלהם, בלי שיהיה צורך להשתמש במסוקים או מטוסי קרב, כמו שאנחנו רואים בעזה למשל. היום לא הייתה ברירה, מבצע כן. חילוץ הפצועים היה מורכב למדי, היו צריכים לחפות עליו, היו צריכים להגן על הלוחמים שנמצאו שם, ולכן נאלצו לעשות איזושהי תקיפה אחת לעבר שטח פתוח ממסוק קרב. דורון, לפני סיום, עד כמה אנחנו רחוקים ממבצע נרחב באזור הזה? אנחנו שומעים היום קריאות גם כאן בכנסת של פוליטיקאים, שר ביטחון לשעבר אביגדור ליברמן, שקורא לעשות את המבצע הזה, כי הוא אומר אין מנוס לאחר אירועים שאנחנו רואים. תראה, צריך להגיד, יש מחלוקת במערכת הביטחון על עד כמה נדרש מבצע כזה. יש מי שחושבים שבאמת אין מנוס, שמה שאנחנו רואים בחודשים האחרונים באזור הזה של צפון השומרון, בג'נין, בשכם, מחייב את צהל להיכנס לפעולה רחבה יותר. לעומת זאת, יש מי שחושבים שאפשר להמשיך להתמקד בפעולות כאלה חד פעמיות, להיכנס בלילה, לנקות את תאי הטרור באופן מדוד יותר, כמו שעשו עד עכשיו במהלך השנה וחצי האחרונות במבצע שצהל כינה אותו מבצע שובר גלים. נדמה לי שעדיין לא נפלה הכרעה סופית במערכת הביטחון, אבל בהחלט למה שקרה היום בג'נין תהיה השפעה לא קטנה על ההחלטות שעוד צפויות להתקבל בהמשך בעניין הזה. דורון קדוש, שכתב לי צבא וביטחון בגלי צהל, תודה רבה לך על הסקירה הזה, תודה. תודה רבה. עכשיו אנחנו רוצים לראות מה קורה במליאת הכנסת, שם החל הדיון בעניין דחיית חוק הרבנות הראשית, הבחירת הרבנים הראשיים, קרב של ממש בין חברי עוצמה יהודית לאלו של ש"ס, בעניין הזה בוא נשמע דברים של חבר הכנסת סגלוביץ'. קיבלנו הודעה היום שביום רביעי רוטמן חוזר. עילת הסבירות, ממשלה בלתי סבירה בעליל, מחזירה את הנושא של המהפכה המשטרית ולא רואה בעיניים. ככה אומר נתניהו, נכון להיום, לשעה הזו, אולי עוד שעה זה יהיה אחרת. אבל זה הסיפור ביום רביעי, אבל הסיפור היותר גדול הוא שכל המהפכה המשטרית הזאת באמת אפילו לא הופיעה במצע הליכוד, כי אין כזה. המהפכה המשטרית הזאת נולדה רק לדבר אחד בלבד ששכחנו אותו. זה העטיפה הגדולה של הסכימים הקואליציונים הבעייתיים שהממשלה הזאת חתמה. אתן רק דוגמה אחת. אותו שר לביטחון... התרה גרמן, כתבת הפוליטית של מקור ראשון, מצטרפת אלינו, שלום. שלום לדבר. את שומעת את הדברים הללו כאמור, דחייה בחוק שנקרא ברבנים הראשיים, רוצים לדחות את זה לעוד כחצי שנה, אבל השיח הוא שיח על מה שיקרה השבוע, ולא בעוד חצי שנה, דיון בוועדת החוקה, אחרי הרבה מאוד זמן, המהפכה, הרפורמה במערכת המשפט חוזרת לוועדת החוקה ביום רביעי בתשע בבוקר, מתכנסים ופועלים לפי החלטת ראשי הקואליציה היום לקדם את חוק צמצום הסבירות, עילת הסבירות. נכון, תראה, לא סתם קבעו את זה אולי ליום רביעי, זה יום קצר, זה יום שהמליאה בו מתחילה ב-11, כלומר דיון קצוב, הוא לא יהיה עכשיו כמו בימים, בשאר הימים, שיכול להתפרס לכמה שיותר שעות וגם ליצור יותר בלגן. יש פה דיון קצוב על חוק שיוגש מטעם הוועדה, שזה אומר אגב, הליך פרלמנטרי מקוצר, כן. לא צריך קריאה טרומית, אפילו לא צריך התייחסויות משפטיות של בחירי המדינה, אלא ישר לקריאה הראשונה, כמובן אחרי הדיון, וזה בהמשך בעצם להחלטות שמתקבלות היום, אולי אפשר להגיד סוף סוף, כי חיכינו להם לכאורה כבר משבוע שעבר של ראשי הקואליציה, ביחד עם אנשים נוספים, גם חבר הכנסת שמחה רוטמן וגם השר רון דרמר וגם השר דודי אמסלם, השרים בעצם במשרד המשפטים, שהם מחליטים באמת לקדם את הרפורמה, אבל עם שוב פעם, עם צמצום, ביטול עילת הסבירות, שזה כן. הסעיף הראשון, על הרכב הוועדה לשינוי שופטים, שזה אנחנו יודעים המסה המשמעותית,
דוחים את זה רק למושב הבא. ברור. בואי נשמע ונקרא אולי יותר נכון את התגובה של נשיא המדינה יצחק הרצוג. לראשונה הוא מגיב בפוסט שהוא כותב על האירועים הללו, למעשה על פיצוץ השיחות בבית הנשיא. הוא כותב, אני שב וקורא לגלות אחריות לאומית ולהמשיך את השיח הפורה והענייני שהתקיים בחודשים האחרונים. אלו היו שיחות מעשיות. ואז הוא מדגיש כי בשיחות שהתקיימו תחת חסותו לא הועברו טיוטות מחייבות מטעם בית הנשיא למי מן הצדדים, ומובן, כך הוא מדגיש, שלא הושגו הסכמות מלאות באף נושא. הנשיא למעשה מעביר את הדברים, כי התרה בקואליציה רוצים להביא את מה שנקרא מתווה סולברג, את עילת הסבירות, והם אומרים, במילא דיברנו על זה בבית הנשיא, במילא ראינו שגנץ ולפיד מוכנים להגיע להבנות בנושא הזה, אז זה הדבר הראשון שאנחנו עושים. נכון, ההצדקות ובעצם ההסבר של הקואליציה, גם לקידום הרפורמה מחדש וגם ספציפית לביטול עילת הסבירות, זה באמת אותו מתווה סולברג שהם נשענים עליו, שזה בעצם הצעה של שופט בית משפט עליון מכהן, גם הדברים של אהרון ברק אתמול בערב, שבעצם מדבר על זה שאפשר לחוקק את ביטול עילת הסבירות, ואם זה מה שישמח או יסמן וי על יריב לוין, בשביל יריב לוין, אז הוא מוכן לזה. אבל הסיבה השלישית היא באמת לכאורה, אנחנו לא מדברים על הסכמות, אמר היום בני גנץ, אין הסכמות. תראית מה, תזכירה את בני גנץ. בוא נראה גם את תגובה של ראש האופוזיציה לפיד, וגם זו של יושב ראש המחנה הממלכתי גנץ. נשמע איך הם הגיבו לחידוש החקיקה הזו, הנה. היחידה שנתניהו חוזר לחקיקה, היא שהוא איבד שליטה על הקואליציה, איבד שליטה על חבורת יריב לוין, הוא עסוק רק באיזה ניסיון להדביק בפלסטרים את הממשלה הקיצונית והכושלת שלו. לא תהיה הפיכה משטרית, לא תהיה חקיקה חד-צדדית. ספק אם יש לך רוב בכנסת, בוודאות אין לך רוב בעם. אין מצב שהחברה הישראלית תאפשר לזה לקרות. נתרה. כן, אז אין הסכם ואין לחיצת יד, כמו שגם אמר נשיא המדינה, אבל נכונות הייתה. והצעה להעביר ולקדם את ביטול עילת הסבירות ואפילו את חוק היועמ"שים בתמורה להסכמות של הקואליציה, אם אנחנו מדברים על גניזת הרפורמה, או לפחות על דחייה שלה וכינוס הוועדה לבחירת שופטים, היה גם היה. אז האם לא הייתה לחיצת יד בסוף? בוודאי, גם לא מצד הקואליציה. אבל אם אפשר להגיד שלא הייתה נכונות, זה כבר אי אפשר להגיד, אנחנו יודעים את זה משני הצדדים, זאת הייתה הצעה על השולחן, ולכן הקואליציה באה לקדם היום את ביטול עילת הסבירות, יש לו לכאורה על מה להישען. כן, אז קודם הזכרת את אהרון ברק, שאומר, אם זה מה שיספק את יריב לוין, אז בסדר, נלך על הסבירות הזו. הוא שם גם כל מיני סייגים בעניין הזה, אבל בוא נשמע דברים שהוא אמר הערב בכאן 11, הנה. אם ראש הממשלה רוצה הסכמה הרחבה, אז צריך עוד לכנס, אני יכול לעשות את זה עוד השבוע, את הכנסת, לבחור בחבר כנסת מטעם הקואליציה לוועדה לבחירת שופטים, ולכנס את הוועדה, ולהתחיל סוף כל סוף לעבוד. בוודאי. ואם לוין לא עושה את זה מתוך מחשבה שהרכב הוועדה כמו שהוא עכשיו לא יאפשר מינוי שופטים שיקדמו את המדיניות שלו, מה הצעד הזה אמור לסמל למי שמתנגד לרפורמה? שאין הסכמה, שיש מלחמה. מלחמה? מלחמה, שיש אי הסכמה ושההפגנות יימשכו. כן, מלחמה, אומר אהרון ברק. כן, תראה, אני לא מתחברת גם לדברים האלו של מלחמה, וגם לא היום לדברים של יאיר לפיד, שאם יתחילו בחקיקה, יחדשו את החקיקה, אז המחאה תתגבר, ואנחנו נצא ונראה, נהיה ברחובות. יש פה בסוף החלטה של הקואליציה, אפשר כמובן להתנגד עליה, להפגין נגדה כמובן, על חידוש קידום הרפורמה, אבל העתירה הזאת לבגץ על כינוס הוועדה וכל הדבר, וכל בכלל הדבר הזה, אני לא רואה, זאת אומרת, אני לא רואה את כינוס הוועדה קורה, בטח לא, כשאנחנו יודעים שהיום בראשי הקואליציה החליטו לשנות את ההרכב שלה במושב הבא, ולכן אין סיבה לכנס אותה כבר באוקטובר. כן, צריך לחדד עוד מילה, שמה שמוכן כרגע להצבעה בקריאה השנייה והשלישית, מה שעבדו עליו בכנס הקודם, זה כבר לא יקרה. חושבים על שינוי של הרכב הוועדה לחמישה נציגים לכל צד, ושופט שיהווה את שובר שוויון בעניין הזה, אבל זה כאמור יקודם בהמשך. אפשר לומר, עברו לשיטת הסלמה. בואו נראה מה שכותבת אתמול חברת הכנסת טלי גוטליב מהליכוד על נתניהו. צריך לומר, תגובה חריגה שונה שאנחנו לא מכירים. בדרך כלל מתיישרים סביב המנהיג, סביב יושב ראש התנועה, ויש כאן אחת שהולכת
עם ליבה, מה שנקרא, וככה כותבת אתמול אתרה ראש הממשלה נתניהו, שמעתי שאמרת לשרים שבגללי התעכבה החקיקה ביחס למינוי שופטים, תניח בבקשה שלא כולם מטומטמים, בלשכתך אמרת לי שלא משנה מי יבחר, כי ממילא מיד תשנו את מבנה הוועדה, כשניסית לשכנע אותי להצביע ללרר, אז ככה שאמרתי לך בנוכחות השרים שאינני מאמינה, ואתה לא תיגע במינוי השופטים. צריך לומר, אתרה, אנחנו מסכרים את הפוליטיקה, מסכרים את הליכוד הרבה מאוד זמן, אמירות כאלו בגלוי נגד נתניהו לא שמענו. כזה דבר לא ראינו, אגב, אני הייתי עם אולי הבודדים, אולי נאיבית, אולי לא יודעת, אולי לא מספיק שנים פה. שחשבתי שכשראש הממשלה יקרא לטלי גוטליב וללשכה שלו, וישכנע אותה ויפציר בה להסיר את המועמדות שלה ביום רביעי שעבר, אז היא תענה לזה, כי בכל זאת ראש הממשלה, ובכל זאת יו"ר התנועה ויו"ר המפלגה שלה, ונתניהו, אנחנו יודעים מה המעמד שלו בשביל אנשי רשימת הליכוד, אבל לא, וטלי גוטליב לא מסירה את המועמדות שלה, ואז מתחבר לזה גם הציטוט הזה, הציוץ הזה שאתה מקריא. אגב, אני רואה פה גם איזשהו, בתוך הציטוט של, בתוך הציוצים של טלי גוטליב, איזשהו, לא כל כך מסתדר לי, כי מצד אחד הוא אומר לה שהוא כן יביא את שינוי הרכב הוועדה למינוי שופטים, מצד שני היא טוענת שהוא לא ימנה שופטים, זה לא כך הבנתי איתה הקשר. בכל מקרה נראה שטלי גוטליב, הקשר הוא פשוט, היא לא מאמינה. היא לא מאמינה, כן, בגלל שיש כולם מטומטמים. כן. בוא נגיד ככה, טלי גוטליב, כנראה תמצא את עצמה בדרך החוצה מהליכוד. אתרה גרמן, כתבת הפוליטית של מקור ראשון, תודה רבה לך. תודה. אז כדי לדבר על מה שקורה בליכוד בימים הללו, גם על הדברים האלו של חברת הכנסת קלנר, של חברת הכנסת גוטליב, ובכלל על אמירות של שרות בממשלה, מי טעם הליכוד, מה קורה שם בליכוד, מצטרף אלינו חבר הכנסת אריאל קלנר מהליכוד. שלום לך, אדוני. שלום. מה קורה בליכוד? מה קורה בליכוד? הליכוד מפלגה דמוקרטית. ידעתי שתגיד את זה, ידעתי שזאת תהיה התשובה. כי זאת האמת. ליכוד מפלגה תוססת ודמוקרטית. ובכל זאת. אתה יודע מה? בוא נשאל אותך ככה. למה אתה לא שומע על זה במפלגות אחרות? והתשובה היא, כי הן לא דמוקרטיות, כי שם באמת אין דעות אחרות, כי שם באמת אין אבל נדמה שיצרים לאחרונה, חבר הכנסת קלנר, אני מניח שתסכים איתי, יצרים מאוד חמים בין חברי עשייה. פוליטיקה היא מקום של יצרים. בעולם פוליטי, בעולם אנושי, יש יצרים. כשהיצרים גלויים, אגב, זה מראה שיש שקיפות. כשהמקום נראה לציבור, אתה גם רואה את החסרונות של האנשים בציבור. לדוגמה, בבית המשפט העליון, בבתי המשפט בכלל, גם כשיש שופטים, ואני יודע, וכל מי שמכיר יודע שיש שופטים שמדברים בגסות רוח לפעמים, ומאבדים עשתונות, ומתבטאים בצורה חריפה ונוראית. איך אתה מכיר את זה? אתה אומר שאתה יודע? אני יודע. שמעת? כן, כן. באוזניך? מכיר. התופעה מוכרת, תשאל אנשים שמכירים, שחיים בתוך מזרונות בתי המשפט, התופעה מוכרת, ידועה, יש שם בני אדם, אבל כמו במסדר דתי שאותו אסור לבקר, שמה אתה לא שומע על הדברים האלה, והם לא יוצאים החוצה, כדי כמובן לחסות על המסדר הדתי ועל הילת הקדושה, כן? שכמו האדמור אהרון ברק, שסוגדים לו כמו ש... אתה יודע, בחסידויות אולי הכי קיצוניות לא סוגדים לאדמור כמו שסוגדים לו. טוב, בוא נדבר על החקיקה, כי כאמור ראשי הקואליציה החליטו לחדש את החקיקה הזו בתיקונים במערכת המשפט. הראשון, החקיקה הראשונה שתגיע, החוק הראשון זה צמצום עילת הסבירות, משהו שאפשר, שאולי מעריכים, שלא יקים כאן מחדש את המחאה, מה שנקרא לא יעביר את קפלן שנית. מה זה, זו שיטת הסלאמי, חבר הכנסת קלנר? דעתי הייתה ועודנה, גם אמרתי את זה בעבר, שהיה צריך להעביר את ההחלטה, את ההצעה ולשינוי השיטה למינוי שופטים, כפי שהכנתנו אותה, אני כחבר ועדת חוקה הייתי שותף להכנתה לקריאה שנייה ושלישית, וכך היה צריך לעשות. הלכנו לבית הנשיא כדי, אמרו חגים לאומיים, פסח וכולי, ימי הזיכרון כמובן וכולי, והמטרה הייתה באמת כדי לראות, נו, בוא נגיע להסכמות רחבות. אי אפשר כנראה להגיע להסכמות רחבות עם האופוזיציה, הם לא רוצים להזיז שום דבר ולתת שום דבר, זה לא מתאים להם. למה להם בכלל לוותר על משהו כשהם יכולים לשלוט במדינה, גם כשהם מפסידים בבחירות, ולכן אין לנו ברירה
ואנחנו רוצים שישראל תהיה מדינה דמוקרטית, מדינה שבה העם קובע באמצעות הפתק, לא באמצעות הבערת רחובות, ולא באמצעות איזו אצולה שיושבת לה באיזה היכל השן ומחליטה על כולם, ולכן אנחנו מחויבים לרפורמה במערכת המשפט, וכך אנחנו נעשה, אנחנו נחושים, אנחנו מחויבים לציבור שלנו, כן. מחויבים לערכים שלנו. ברק רביד, עמיתנו מוואלה מפרסם, שבכיר בבית הלבן אומר לו שרפורמה משפטית דורשת תמיכה ציבורית רחבה, בבית הלבן מקווים שתהיה פשרה אמיתית, אבל שים לב לזה, רפורמה משפטית מחויבת ודורשת תמיכה ציבורית רחבה. כך אומרים בעלי ברית שלנו בבית הלבן. מדינת ישראל היא מדינה דמוקרטית, עצמאית, מדינה שמקבלת את ההחלטות שלה בכוחות עצמה, במדינה דמוקרטית, מנסים להגיע בכל נושא ובכל תחום להסכמות הרחבות ככל הניתן, ואם אין הסכמות כאלה, מחליטים ברוב. ככה מקובל, ככה נעשה וככה יעשה. האופציה השנייה היא שלטון המיעוט ואנרכיה ובריונות ואלימות, וזה בוודאי שלא מצביע לא על חוזקה של דמוקרטיה. ואתה יודע, אנחנו יודעים מה, אנחנו יודעים כיצד נתניהו, ראש הממשלה, מתייחס אל האמריקנים, עד כמה חשוב לו הביקור הזה בבית הלבן בעת הזו, במיוחד אולי לקראת הסכם שלום כזה או אחר עם סעודיה. יש לך חשיבות, בסוף אלו בעלי הברית הכי קרובים שלנו. אכן כן, אנחנו רוצים לחזק את היחסים שלנו עם כל המדינות בעולם, ובפרט עם מדינה כמו ארצות הברית, בעלת ברית וידידה קרובה. אנחנו גם רוצים לחזק את הדמוקרטיה שלנו, אנחנו רוצים שהעם יבחר ושהשלטון יהיה באמצעות נבחרי העם, באמצעות הפתק, לא באמצעות אנרכיה ברחובות ולא באמצעות שלטון של אצולה, ועל כך אנחנו חייבים להתעקש. אוקיי, okay. אתה כאמור חבר בוועדת החוקה, הזכרת, כבר סוטט לך ההליך של העברת החקיקה הזו? לא סורטת שום הליך, אנחנו מקבלים את הזימונים, אני יודע שביום רביעי אנחנו מתחילים לדון בהמשך החקיקה. האירוע הזה של החקיקה הוא היום אחד הדברים שיש עליהם קונצנזוס במדינת ישראל, לא יעזור. במדינת ישראל מבינים שצריך... חבר הכנסת קלנר, אני מבולבל. קונצנזוס, אנחנו שומעים חצי מהעם, 54 מנדטים, אנחנו שומעים את המחאה שתוקפת, שמענו קודם לכן את ראשי האופוזיציה, קונצנזוס, גם האופוזיציה, גם האופוזיציה מודה שצריך לעשות רפורמות ותיקונים במערכת המשפט. אבל לא את הרפורמה הזו, מדברים על תיקונים, מדברים על תיקונים בהסכמה, קונצנזוס לומר, זה נראה לי... בוודאי שתיקונים בהסכמה, אני עד עכשיו לא שמעתי למה הם מסכימים. אבל עצם זה שהם אומרים שתיקונים בהסכמה, זה כי הם מבינים שלהגיד אנחנו לא מסכים לשום דבר, והשיטה היום והמצב היום הוא מושלם, זה דבר שאפילו התומכים שלהם לא מוכנים לקבל אותו. כן. ולכן אנחנו במדינת, ואנחנו חייבים, ואין לנו ברירה, אלא לבוא ולעשות את התיקונים האלה. האופוזיציה, אני מקווה מאוד שתגלה, תייצג את בוחריה נאמנה ואת הציבור הישראלי נאמנה, ותסכים לפחות על מה שהיא, בעצמה מסכימה לו, ואם לא, נכריע ברוב. ככה עובדת דמוקרטיה. אתה תומך באחד מן המועמדים מחר לרשות לשכת עורכי הדין בבחירות שתתקיים למחר? יש לך איזה פייבוריט? אני בוודאי שלא תומך במי שחושב שבמדינת ישראל צריכה להיות מנוהלת על ידי משפטנים ולא על ידי נבחרי ציבור, ולכן אני חושב שאחד המועמדים שמוביל קו של בעצם לבוא ולכבד את הדמוקרטיה, את ערכי הדמוקרטיה ואת שלטון העם באמצעות נבחריו, הוא זה שצריך להיבחר. ועורכי הדין יעשו טוב, מבינים מספיק טוב, בוודאי אלה הלאומיים. אתה יודע, יש ארבעה מועמדים. אני מתלבט מי נמצא בראשך כרגע, שאתה חושב שצריך לבחור בו. תרצה לומר את שמו? אני חושב ש... תראה, אני חושב שמבין המועמדים שמחויבים לערכים הלאומיים ושמחויבים לערכי הדמוקרטיה ושיש לו גם את הסיכוי המרבי לנצח, כנראה שמדובר באפי נווה על פי הסקרים. למרות עלילות נווה שראינו, הדברים שהוא נחקר עליהם, עדיין הוא ראוי להיות יושב ראש הלשכה? אני חושב שהאופציה של בכר היא אופציה הרבה יותר גרועה. אני שוב, אין לי זכות בחירה, אני לא עורך דין, ואני אומר רק לפי הנתונים שבידי. הנתונים שבידי אומרים שלאפי נווה יש את הסיכויים המרביים לנצח,
ואם כן, אני חושב שזה בהחלט, הוא בהחלט המועמד שיבוא ו... חבר הכנסת אריאל קלנר, הליכוד. ערכים דמוקרטיים. תודה רבה לך שדיברת איתי הערב. תודה. להתראות. אז כאמור, מחר יערכו הבחירות לרשות לשכת עורכי הדין, בחירות שעשויות להכריע לאן הולכת התוכנית המשפטית של הקואליציה. נמצאים איתנו שניים, עורך הדין גיא בוסי, מומחה למשפט חוקתי ומנהלי, ומתומכה אפי נווה, שלום, ועורכת הדין אורלי הראל, שתומכת בעמית בכר. נתחיל איתך, עורך הדין בוסי. נתחיל. שאומר כאן חבר הכנסת קלנר, הוא המועמד, אפי נווה, כי אומר קלנר, יש לו את הסיכוי הגבוה ביותר. אני אומר ואפרש את קלנר, איתו אפשר לעשות עסקים בוועדה לבחירת שופטים. כל אחד והפרשנות שלו, אבל דבר אחד... אתה לא מסכים איתי בפרשנות? לחלוטין לא, אבל נכון שיש סחף אדיר של, איך נקרא להם, של עורכי דין חופשיים ושאינם מנוסים להצביע לאפי נווה, כי הרי הבחירה כאן היא ברורה. או פרקליטות, כי צריך לזכור שעמית בכר היה סגנה של יד בן ארי בפרקליטות, אם אנחנו רוצים שאת בית המשפט העליון של שני השופטים שעומדים להתמנות ונשיא של בית המשפט תעצף ליד בן ארי והפרקליטות, אז כמובן לבחור בעמית בכר, אבל אם אנחנו רוצים שהוא בית משפט שמרני, בית משפט ייצוגי יותר וכן, תמיכה מסוימת ברפורמה, אז כן, צריכים להצביע תגיד, עורך דין בוסי, איך מרגישים סחף כנגד אחד המועמדים? רואים את זה ברחוב? איך מרגישים סחף כנגד אחד המועמדים? רואים את זה ברחוב? איך מרגישים סחף? כן, כן, רואים את זה בטלפונים שאנחנו מקבלים, במטות, באנשים שעוצרים אותנו ברחוב ואומרים, כמובן, יש תגובות אדירות, תראה, צריך לזכור, מהצד השני היו שלוש, עמית בכר מועמד ועוד שתי מועמדות. הורידו אותם ממש, אפילו עליהם לחץ אדיר, על המשפחה, על החברים, על הפרנסה, הורידו אותם, השמידו אותם. מהצד הזה נשארו עוד כמה מועמדים, אבל אין ספק שהמועמד המוביל הוא אפי נווה, ושם צריכים כמובן להצביע, זה ברור. הבחירה הפעם היא הכי ברורה שיש. בוא נדבר על היום שאחרי, בהנחה שאפי נווה ייבחר, במידה והוא ייבחר. מה יקרה בוועדה לבחירת שופטים? האמת שאין לי שום מושג, אתה יודע למי ניתנה הנבואה, אבל אם המצב של הוועדה לבחירת שופטים יישאר כמו שהוא, אז ללשכת עורכי הדין יש שני נציגים. ככל שאני זוכר, הנציגה יש לה לפחות עוד שנה, ואני לא יודע לגבי הנציג, אבל תשמע, זה אתרוגים אחר הסוכות, זה משהו ש... עד כמה אפי נווה יילחם במערכת הפוליטית, בקואליציה, להשאיר את לשכת עורכי הדין בוועדה הזו ולא להוציא אותה מהוועדה? שוב, יש בעיה בהנחת השאלה שלך. זה כמו שאמרת קודם לכן על עלילות נווה. כאשר אני לא בטוח שתשאל לגבי עלילות עמית בכר. אתה יודע שעמית בכר הוא עמד לדין פלילי משמעתי על הדלפת מסמך של נוחי דנקנר? אני לא מקבל את ההנחה שלך. להפך, אפי נווה עבד הכי טוב עם שרת המשפטים, הכי טוב עם הנשיאה לשעבר מנוחתה עדן נאור. הוא ידע לעשות מה טוב ללשכת עורכי הדין. אז צר לי, אני לא מקבל את ההנחה. אפי נווה הוא הכי טוב לעורכי הדין והיכולת שלו. לדבר עם זה ועם זה, זה מה שיהפוך את הלשכה לחזקה יותר, כי כרגע המצב שלה, בוא נודע על האמת, הוא על הפנים. כן, רק נאמר שעמית בכר הכחיש את העניין הזה. מה זאת אומרת? זה אמת צרופה, זה נתון עובדתי. הוא עמד לדין משמעתי על הדלפת המסמך של נוחי דנקנר. זה כמו להגיד שעכשיו, לא יודע, יש חושך בחוץ, אני בחדר סגור. אבל יש כמו להגיד שעכשיו לא הערב. כן, טוב, בואי נצרף אלינו את עורכת הדין אורלי הראל. שלום לך. ערב טוב. את כאמור תומכת בעמית בכר מחר בבחירות הללו. בואי תגיבי למה שאומר עורך הדין בוסי. מתנהל, יש האשמות, היה חשד. למה צריך ראש לשכה שכזה? ראשית אני אגיד שאני כאזרחית במדינה הזאת, כאישה כמובן כעורכת דין, לא מבינה איך אדם בר דעת או עורך דין, כל שכן, יכול לתמוך בעבריין מורשע לייצג אותנו כיושב ראש הלשכה. רק אתמול עורך דין יולי רוזנברג, אני מצטטת אותו, חשף במילים אלה, אתי קריאף היא לא השופטת היחידה, יש עוד כמה. חבר מבקש שופט, חבר מביא חבר, יש שם שופטים שמונו בוואטסאפ וממונים תוך חודשיים. ארגון פשיעה קטן. אפי שוכב עם מתמחות כאשר הוא מבטיח להם תשובות של מבחנים. היו אז חגיגות. וזה רק חלק מהציטוטים שעורך דין רוזנברג הביא אתמול. זאת אומרת, אנחנו רואים שיש כאן אדם שהוא עבריין מורשע, שבאמת יש סיפורים רבים מאחוריו, וכיצד אנחנו כעורכי דין,
אומר אפי נווה, עורכת הדין הראל, עורכת הדין הראל, אומר אפי נווה, אני בא לדאוג לציבור עובדי עורכי הדין, מה שנקרא, אני רוצה לדאוג להם. מה שעושה עמית בכר בתקופה שהוא ממלא מקום, הוא הפך את הלשכה ללשכה פוליטית, הוא הכניס את, את יודעת, הוא ממש אולי שליח של ראשי המחאה, הוא נלחם כנגד הקואליציה הזו בסוף, ביום שאחרי הוא יצטרך לעבוד איתם. זה פייק, כי למעשה מי שנמצא מטעם הוא אדון אפי נווה. אנחנו רואים שגם רוטמן וגם הליכוד וכל בעצם הקואליציה מקדמת את אפי נווה בצורה בלתי רגילה, והסיבה היא כי הם רוצים לעשות פוליטיזציה מוחלטת של הוועדה לבחירת שופטים, וכפועל יוצא לשלוט בכל המערכת המשפטית ולבטל את הפרדת הרשויות במדינת ישראל. כבר הממשלה שולטת בכנסת, אין דיונים כמו שצריך, ועכשיו הם גם רוצים לשלוט במערכת המשפט. איך זה בעצם יהיה? מכיוון שאם אפי נווה ייבחר, אז למעשה לממשלה יהיו שני קולות של הנציגות של הלשכה, יחד עם שני קולות של השרים, ועוד של נציג מהכנסת של הממשלה, ויהיה להם רוב של 5 בעצם נציגים מתוך 9, כן. שיוכל בעצם לבטל את הסניוריטי, שיוכל למנות נשיא לעליון מטעמם, שיוכל למנות שופטים לבתי משפט במחוזי ובשלום מטעמם, שיוכלו לקבוע הרכבים, ולמעשה תהיה שליטה מוחלטת של הממשלה במערכת המשפט. טוב, היחידים אני שיצאו כנגד, היחידים, אני רק אשלים, כן, בבקשה. היחידים שיצאו כנגד הפוליטיזציה של הוועדה לבחירת שופטים, זה עמית בכר והרשימה תקווה ללשכה. הם היחידים שאמרו באופן מפורש שהם נגד פוליטיזציה. עורך הדין בוסי, אני מניח ששתיכם תסכימו איתי שזו פעם ראשונה שיש כל כך התעניינות בבחירות האלו ללשכת עורכי הדין. לא חושב שמתישהו סיכרנו את זה בכזו תשומת לב מראש לשכת עורכי הדין. חברים, גיא בוסי, אורלי הראל, עורכי הדין, תודה רבה לשניכם. תודה. תודה רבה. ערב טוב לשניכם. עכשיו אנחנו רוצים לשוחח עם רותם גולן, עם מה שקרה כאן היום בכנסת, אבל מהזווית של הוועדות. לא הפוליטיקה. יש גם ועדות, עובדים כאן. יש כאן ועדות, למרות שמדברים המון עכשיו בעיקר על הבחירות הלשכת עורכי הדין שנערכות מחר, יש בינתיים גם ועדות שקורות פה בכנסת. כזו היא אחת מהן, היא ועדת המשנה לספורט, היא התכנסה היום לדיון בנושא גזענות ואלימות אוהדים, בעקבות אירועי גמר הפלייאוף בין מכבי תל אביב והפועל תל אביב מלפני כשבועיים. בין הדוברים בוועדה היה גם שמעון מזרחי, יושב ראש קבוצת מכבי תל אביב, הוא הגיע היום לוועדה, והנה כמה מהדברים שהוא ודוברים נוספים אמרו היום. מדברים על קריאות גזעניות, אני לא מדבר על הקריאות שמעון מזרחי תתאבד, כי זה מכוון אליי אישי, ושהנכדים שלי באים איתי למגרש, אני לא צריך לתאר לך איך אני צריך להרגיש. אוהד שפועל בצורה הזו לא צריך לראות יותר משחק בחיים שלו. אין לו מה לעשות יותר במגרשים. אם הוא בא להיות טרוריסט בתוך המגרשים, וזה לא משנה באיזה ענף ספורט, אז צריך להתייחס אליו כמו טרוריסט. בואו בבקשה לא נחשוב רק על איך מחמירים את האנישה, אלא בואו נחשוב גם על איך משפרים את השיח, את האנרגיות, את המצב. עכשיו, בדיון לא נכחו נציגי הפועל תל אביב, מה שאלה את השאלה, למה? אז הנה מה שאמר על כך בזמן הוועדה, חבר הכנסת סימון דוידסון, יושב ראש ועדת המשנה, אבל אחרי זה הגיעה גם התנצלות. בואו נראה את הדברים. אני תוהה עד כמה מתייחסים אל האוהדים. האם הם מוזמנים? האם מתייחסים מה שיש להם לומר? הם חלק אינטגרלי מהוועדה הזאת. ואגב, נאמר לי, תקן אותי אם אני תוהה, סימון, נאמר לי שבטעות לא הזמינו לכאן היום גם נציגים של הפועל תל אביב. לא נכון, הזמינו אותם. אוקיי. כי אני מצר על כך שהם לא פה, תהיה הסיבה אשר תהיה. אז אני גם מקבל עכשיו הודעות מהפועל תל אביב ומרכז הפועל, אז חד משמעית, הזמנו אותם, בדקתי את זה עם היועצים שלי גם, לא היינו עושים דבר כזה להזמין רק צד אחד. כנראה שלצד אחד זה הרבה יותר חשוב, מה לעשות? אם מגיע לפה שמעון מזרחי, באמת, מגיע לפה כי זה חשוב לו וזה בדמו. אני חושב שגם הפועל תל אביב היו צריכים להגיע לפה. כנראה שזה פחות חשוב להם. אבל בקבוצת הפועל אומרים שרק אתמול ב7:30 בערב בכלל פנו אליהם והזכירו בפניהם קיומו של דיון היום בכנסת בירושלים. אז זמן מה לאחר הדיון, דוידסון מפרסם את ההתנצלות הזו וכותב בין היתר,
לאירוע הוזמנו גם בעלי תפקידים ונציגים מכל האיגודים והאגודות. לצערי הבנתי כי נציגי הפועל הושמטו בתום לב. אני מצר על כך ועל אמירתי שנאמרה בעקבות מידע מוטעה, ומקווה שיגיעו לדיונים הבאים שנקיים בעתיד. אוקיי, ובמהלך הדיון גם עימות בין חברת הכנסת פנינה תמנו שטה מהמחנה הממלכתי וחברת הכנסת קטי שטרית מהליכוד. בואו נשמע קטע מהדברים. לא תהיה ענישה קולקטיבית, תהיה ענישה פרטנית. תהיה ענישה קולקטיבית, ותהיה פה ענישה גם שיעצור משחקים. תפסיקי לבלבל במוח, את לא צריכה להתחנף לקבוצות. אנחנו בדיוק מדברים על אלימות. איך את מדברת? באמת. תסתכלי לשחקנים השחורים בעיניים. תסתכלי לאנשים בעיניים. עכשיו את משתמשת כפיים, מה זה לא לבלבל את המוח? תכבדו את הוועדה. איך את אומרת לי שהקבוצות משלמות מחיר? חברת הכנסת פנינה תמנו שטה. אבל מגזענות? במגרשים? אני מבקש להירגע. פנינה. נמאסתי כל אחד, האמא והאבא של הגזענות. נגעתי באיזושהי נקודה. קריאה ראשונה, פנינה, קריאה ראשונה. כן, כילד שלי, אם הוא ירצה להיות שחקן כדורגל, אני לא רוצה שתהיה הגנה לקבוצה. צריכה להיות הגנה לאותו שחקן שנפגע. אז מבחינת חברת הכנסת תמנו שטה, היא רוצה שאם יש פעילות או התפרעות מצד האוהדים, יהיה עונש קולקטיבי על כל הקבוצה, בשונה מכפי שזה נראה קטי שטרית. ויכוח בין שתיהן בין היתר בנושא הזה. עכשיו בעניין אחר, אבל באותו הדיון, עוד אורח בוועדה היה ראש האופוזיציה יאיר לפיד, שהעניק למאמן האישי שלו תעודת הוקרה. הנה קטע. באתי הנה במיוחד. גיא הוא המאמן שלי כל חיי, הוא נתן לי את החגורה השחורה, אחרי שהוא הרביץ לי. עוד באחד הוא הצליח. כן, כן, בדיוק. אחרי שהוא הכה אותי מכות נאמנות בשביל לקבל את החגורה. אורן שעומד לידו, לי היא תמיד ידעה מתי לאורן יש תחרות. הייתי מגיע הביתה, אמרה, יש לך סיכונים כחולים, אורן עוד פעם מתחרה, כי אני הייתי היריב האימון שלו בתור הפחות מוכשר בחבורה, והאנשים האלה הם המשפחה המורחבת. Okay. עכשיו לוועדת החינוך, התרבות והספורט, שם מתקיים היום דיון בעניין מחנה קיץ לשלום ופיוס בכפר הנוער בן שמן. כמה מחברי הכנסת היו מאוד ווקלים היום בוועדה. נתחיל עם חבר הכנסת אלמוג כהן מעוצמה יהודית, שדבריו גם הוררו עדים במשך היום. קאמל אבו שאיב זה מחבל שהורשע, הורשע בטרור, מה יש לך לומר על זה? הנה הוכחה, הורשע בטרור, קאמל אבו שאיב, תבדקי את השם הזה. זה לא אכפת לך. זה לא מעניין אותך. אז אני מגיע אליכם בקייטנה, אני מפוצץ לכם את הקייטנה, ואני סוגר אתכם בעזרת השם. חבר כנסת שמאיים בפעולה. גם חברת הכנסת לימור סון הר מלך עם עוצמה יהודית הזכירה את הסיפור האישי שלה. כזכור, היא איבדה את בעלה בפיגוע וגם נפצעה בעצמה. וחבר הכנסת משה טור פז מיש עתיד שאל, האם מותר להיות שמאלני במדינת ישראל? וגם ענה. הנה קטע מהדברים. אני לא אתן לכם. אני אעמוד פה על המשמר, ואתם תפגשו אותנו פעם אחר פעם, אני מבטיחה לכם, פעם אחר פעם אתם תפגשו אותנו, בריונים, בריונים, מי שמנסה לקפות עלינו את הביזיון הזה, את המחלה הזאת, את התפיסה החולה הזאת. איפה אנחנו, מדינת ישראל? איבדתם את השפיות? אתם לא שפויים! כותרת הדיון בעיניי צריכה להיות, ואני אומר רק את דעתי, זה האם מותר להיות שמאלני במדינת ישראל. והתשובה היא כן. אני אישית יש לי בעיה להיות שמאלני, כי אני כאדם מתנחל, אז, ומתנחלים לא יכולים להיות שמאלנים, אבל אני עומד על זכותם של אנשים להיות שמאלנים, וזה לא נגד החוק למיטב ידיעתי, אני גם לא חושב שזה נגד ערכי המוסר. רותם גולן, תודה רבה לך על הסקירה הזו של ועדות הכנסת. אנחנו מסיימים את החלק הזה שלנו כאן, עוברים למוסף היומי.